אז מה עשו לרכישת דירה? בואו איתי. כאן ממש מאחוריי מוקם פרויקט המגורים הכי חם במרכז הארץ. הכירו את הירוקה באופרים. כולנו רוצים לגור במרכז, ליהנות מחיי חברה וקהילה איכותיים, ולגדל את ילדינו בסביבה פסטורלית בתוך חיק הטבע. אין הרבה מקומות בישראל שמעניקים את כל אלה יחד. אז הנה לכם דוגמה נדירה וייחודית שמציעה הזדמנות שאסור לפספס. אופרים הוא יישוב קהילתי צומח, והוא חלק מהמועצה המקומית בית אריה אופרים. כאן תוכלו לקבל כבר היום דירה במרכז הארץ, בסטנדרט גבוה ובסביבה אופטימלית, במחירים של פעם. ומה האקס פקטור? באופרים תמצאו אוכלוסייה מעורבת של תושבים חילונים ודתיים, החיים בהרמוניה מושלמת בדיוק כמו שאתם מחפשים. הקהילה הנפלאה שכבר הפכה את היישוב לסיפור הצלחה, נהנית ממגוון שירותי קהילה כמו מתנס, תנועות נוער, מועדון מוזיקלי, בתי כנסת ובולת הכותרת, מוסדות החינוך המצוינים. הירוקה באופרים מציע לכם דירות איכותיות ברמת תכנון מוקפדת ובסטנדרט מהגבוהים בשוק. דירות 4-6 חדרים ובתוכם גם דירות גן, פנטאוזים ודופלקסים במגוון מפרטים ומחירים. את הפרויקט מובילה החברה לפיתוח מטה בנימין, שידועה כיזמית נדלן ותיקה למגורים ותעשייה, הפועלת למעלה מ-30 שנה ומאחוריה עשרות פרויקטים מוצלחים. החברה שמה דגש על טיב ואיכות הבנייה ועל שירות מצוין, אמינות ויחס אישי לכל לקוח. נציגינו מלווים את הלקוח לאורך כל שלבי הפרויקט ועד למסירת המפתח. אז עכשיו, כשאתם כבר יודעים את הסוד, בואו לראות בעצמכם. מבטיחה לכם שתתאהבו.